רציתי להגיד תודה מיוחדת לאגר סגי שעזרה לארגן את היום הזה בלעדיה קודם היא קצת הצטערה בפעילות של מועדון היזמות, ממש ב-2-3 מילים אני אספר לכם ששירים אנשי הסגל האלה שהיא מנהלת וגם מנהלים את עצמם מספקים ערך יזמי בקמפוס למעל 2,000 סטודנטים בשנה דרך הסרט התוכניות האלו. אנחנו מזמינים דרך אגב גם אנשים שהם לא סטודנטים בקמפוס להצטרף ולחבור מסל השירותים והאפשרויות שנותן מועדון היזמות. הדובר הבא שלנו בקיבל, הקים לאחרונה ומנהל את יחידת ההייטק של בנק הפועלים, בעבר שותף בקרן יוזמה ובקרן אתגר, וחבר 3 שנים ברציפות בוועד המנהל של גבול קרנות ההון סיכון. יוסי ויניצקי, בבקשה. תודה רבה לכולם, שמח להיות פה. יצא לי להיות פה הרבה במקום הזה כקצין בחייו, בפאזה הקודמת שלו, הרבה יותר בפאזה הנוכחית. אז רציתי לדבר קצת על הכיוונים העתידיים ברפואה, אבל יותר בכיוון של סטארט-אפים ואיפה סטארט-אפים יכולים להשתלב בזה, כי זה יותר מעניין ויותר אפשרי. אז פורבס לאחרונה פרסם מאמר שהוא ציין בו את 10 הטכנולוגיות העתידיות בתחום הרפואה, ובעצם אני חילקתי את זה לשתי קבוצות. קבוצה אדומה זה דברים קצת יותר כבדים ופחות מתאימים לדעתי לסטארט-אפים. אנחנו רואים פה על השינוי בסדר היום ובקוריקולום של הכשרת הרופא עצמו, אנחנו רואים פה ניתוחים רובוטיים, הדווינצ'י, מזור מי שמכיר, אנחנו רואים פה תרופות ממוקדות בפציינט עצמו, במקום תרופות שמתאימות לכולם, הנושא של פיתוחים חדשים בביוטק, 3D פרינטינג, הדפסת איברים, כמה שזה נשמע עתידני, יש כבר היום דברים כאלה, גם פה יש חברה ישראלית בשם אובג'ט של חברה לסטרטסיס, אבל זה דברים יותר כבדים. והנושא של החיבור אמצעי מכני לשלד, ריווק מי שמכיר, כדי, או שרואים פיתוחים של הצבא האמריקאי כדי לחזק את החיילים ולהפוך לאיירונמן. אלה דברים קצת יותר כבדים. אני אעלה לקבוצה השנייה, שקצת יותר מתאימה לסטארט-אפים. גיימיפיקיישן, מה שאנחנו רואים נכנס היום להרבה מאוד תחומים, ניכנס גם לתחום הרפואי. הנושא של empower patient, לתת לפציינט וגם לרופא יותר מידע שיעזור לו. הנושא של טיפול ורפואה מרחוק, סנסורים לבישים שמדברים על זה הרבה, והנושא של אמצעים לדיאגנוסטיקה רפואית, מי שראה במסע מכוכבים, איך הם במקום מחברים את הבן אדם בתוך שנייה יודעים מה הבעיה שלו ומה יש לו, אז זה גם דברים שאפשר לעשות. הם מתאימים לדעתי יותר לפיתוחים של סטארט-אפים. אז איזה טכנולוגיות תומכות בפיתוחים האלה? יש לנו את המחשוב ענן, שכמובן הוא נכנס לכל מקום וגם לתחום הזה. יש לנו את הרשתות החברתיות, אבל פה מדובר כמובן על רשתות חברתיות שהן יותר מותאמות לתחום הזה. והנושא של ביג דאטה, היכולת לקחת בסיסי נתונים ענקיים, וברפואה יש הרבה, ולעשות עליהם אנליטיקס ולקבל מידע עם תובנות. פה אפשר כבר להראות חברה ישראלית בשם MediWare, סטארט-אפ, שפיתח אלגוריתם שמשהו עושה, שנותנים המון מרשמים רופאים במהלך השנה, חלק מהם מוטעים, וכשרופא נותן מרשם מוטעה, זה יכול להוביל לבעיה. זה פיתחו אלגוריתם שיודע לנתח את ההתנהגות של אותו רופא לרופאים אחרים בתחום שלו, ועל ידי כך להצביע על זה שהמרשם יכול להיות מוטעה. כלומר, אם רופא שעוסק בתחום מסוים נתן מרשם לתחום שהוא לא נוהג לתת, יכול להיות שזה טעות. זה כבר היום נמצא בניסויים מתקדמים, הם הצליחו להוריד את כמות המרשמים המוטעים בצורה משמעותית. עם פולס אלאם של 10% בלבד. כלומר, בדרך כלל המערכת הזאת צודקת, זה חוסך המון כסף. איך מממשים את הדברים האלה? אז יש לנו שתי אפשרויות. אחד זה הנושא של wearables, תחזרי אחד אחורה. כלומר, כל אותם דברים לבישים, מחשוב לביש. והנושא השני זה אפליקציות כמובן. אז אם נתחיל ב-wearables, אז אנחנו רואים קודם כל שזה שוק קיים. זה התחיל בצמידים האלה, שזה האלמנט שהוא יותר אופנתי. לייפסטייל מאשר רפואים, עשו חברות בינוניות כמו ג'ובון, כמו פיטביט, נייקי שהיא חברה גדולה מאוד. זה התיימר לעשות גם דברים שהם רפואיים, כמו לנטר את השינה שלך וכולי, אבל הטכנולוגיה מאחורה פחות תומכת, זה הפך יותר לאמצעי אופנתי ונחמד, פחות מקצועי. השלב הבא זה כמובן השעונים החכמים, אפל יצא עכשיו, סמסונג הקדימה אותם,
שבכל אחד מהם יש איזשהו סגמנט שמוקדש בנושא של האפליקציות הרפואיות, עם API פתוח ומפתחים שיכולים להתממשק לזה, זה צעד אחד קדימה. והדבר הבא הוא ללא ספק הנושא של שעונים כאלה, אבל דדיקייטד בנושא הרפואי. אנחנו רואים פה את הסימבנט של סמסונג, שנותן איזשהו כיוון. זה כבר דבר שיש עליו הרבה הרבה סנסורים, הוא ממש יכול לתת לך מידע אמין, לעשות ניטור. לאחרונה סמסונג השקיעו באירליסן, סבא שהייתי ג'רמן שלה כמה וכמה שנים, שזאת חברה שבאה מתחום בתי החולים, זו חברה שלקחה סנסור, שם אותו מתחת למזרן בבית החולים, וברגע שהחולה שוכב על המזרן, היא מוציאה ללא שום מגע את כל הנתונים של הדופק, נשימה וכו'. אז חיבור של חברה כזאת לתוך סנסור לביש, נותן לך מידע אמין באמת על השינה שלך, על הדופק שלך ודברים נוספים. זה לא ספק השלב הבא. החיים נעשו יותר קלים, כי כל המפתחים של מערכות ההפעלה, אם זה סמסונג, אם זה אפל ואם זה גוגל, פיתחו במערכות ההפעלה שלהם סגמנטים שתומכים בנושא של רפואה, ואז הרבה יותר קל למפתח להתממשק לתוך מערכות ההפעלה האלה ולהרים את האפליקציה שהיא תומכת כבר בנושאים רפואיים. שכמו שאמרתי, נותנות יותר כוח גם לרופא וגם לחולה. יש פה אפליקציות מובילות, אחת זאת שעוזרת לרופא במהלך האבחון של הפציינט, פשוט ממלא באפליקציה מה הוא רואה, ואפליקציה מכוונת אותו לכיוון האבחון הנכון. יש פה אפליקציה לרפואה דחופה בעיניים, מגיע חולה לחדר מיון, לא תמיד הרופא שנמצא שם מומחה בעיניים, הוא יכול להשוות את מה שהוא רואה לאפליקציה, וזה נותן לו כיוון מה לעשות, בעיניים זה יכול להיות מאוד דחוף. אנחנו רואים פה מימין פנקס חיסונים, דבר שלנו מאוד טריוויאלי, שכל אחד כשמתחסן שולף את הפנקס חיסונים, זה לא טריוויאלי, יש הרבה מדינות שאין את זה, והרופא הוא בא לחסן את הבן אדם, הוא לא יודע בדיוק את ההיסטוריה שלו, ובחיסונים זה מאוד חשוב, אז יש אפליקציה שהוא ממלא את זה וסוגר את הפינה הזאת, נראה טריוויאלי, אבל לא תמיד, ומה שמאוד חשוב מבחינת החולים, יש היום תשדירים כאלה שרואים אנשים נכנסים לאינטרנט, הרופא אמר להם משהו והם נלחצים מאוד, כי תמיד באינטרנט זה נראה נורא, אז כולנו מחפשים איזשהו אתר שייתן לנו מידע אמין רפואי, שנכניס את הבדיקות שלנו, אבל שזה יהיה אמין. אז יש פה טלסופיה שעושה את זה על ידי מעין וידאוים קצרים על כל נושא, שעוזר לך להבין קצת איפה אתה נמצא, בלי להפחיד יותר מדי, וגם אתה יודע לסמוך, כי זה אתר מקובל. בארץ זה די מפותח, יש אפליקציות בקופות חולים השונות, בעולם זה פחות, עכשיו זה נכנס יותר ויותר, אפשר לעשות דבר כזה לרופא אמיתי, יכול גם לשלם לו, ולדעת לעשות בסמארטפון זה וידאו קונפרנס, ולדעת בדיוק איפה אתה עומד ומה מצבך. אנחנו יכולים לחפש תרפיסט מתאים לנו לפי חברות פונקציונים, אנחנו יכולים לשלוח וואטסאפ או אס-אמס לרופא ולקבל תשובה במקום על דברים שהם מאוד מפריעים לנו, וכולם יודעים שיש כאלה. אנחנו רואים פה רשת חברתית דוקסימיטי, מעל חצי מהרופאים בארצות הברית והחברים בה, נותן לך אפשרות בתור רופא להתחבר לקהילה שלך, לפרסם, לקדם את עצמך ולשמוע את הדברים האחרונים. והקצה של זה זה טיפול, טיפול באמצעות אפליקציה. אנחנו רואים פה חברה ישראלית בשם טוקיט שמטפלת ב-speech therapy, טיפול בגמגום, על ידי אפליקציה. וזה בעצם הקצה, אתה יכול לטפל באנשים עם איזשהו פיתוח שעשית, זה באמת הקצה של הדבר. מה האתגרים שיכולים להיות בעניין הזה? ככל שהדבר הוא יותר רפואי, אתה צריך את ה-FDA clearance, את האישור של מנהל המזון והתרופות האמריקאי, שזה יכולה להיות בעיה. צריך לשים לב לזה, גם הם בעצמם עדיין מהססים איך לאשר או לא לאשר, כי בכל זאת מצד אחד זה אפליקציה, אבל איך תדענו מהם מאחוריה, מצד שני זה יכול לתת איזשהו החלטה רפואית, שזה דבר שהוא מאוד חשוב, ולכן האישור הזה הוא לא פשוט. וכמובן האתגר השני זה ה-market penetration, תמיד קשה לחדור לשוק, השוק של ה-medical device, השוק הרפואה הוא לא שוק, צריך להתחבר בו בדרך כלל לחברות גדולות, אבל זה אתגר שיש להרבה שפקים. אז בסך הכל התחום הזה של רפואה, יש פה המון מקום לסטארט-אפים לפיתוחים, דווקא לא בקצה מאוד מאוד קשה ומתוחכם כמו ניתוחים רובוטיים, יש הרבה מה לעשות בסביבה התומכת, וההרצאה הקודמת על IoT היא מתממשקת היטב לזה. שאלות?